באופן היסטורי, מאז מלחמת העולם השנייה, החשיבה הפוליטית ראתה קשר חזק מאוד בין הבטחת זכויות חברתיות יסודיות לבין השמירה על סדר חברתי דמוקרטי. ומהבחינה הזאת, כשאנחנו אומרים דיור ציבורי, אנחנו רואים אותו כחלק ממערך של זכויות חברתיות, כמו הזכות לחינוך והזכות לבריאות, והזכות לקיום בכבוד, לפחות במובן של מזון ומלבוש, גם הזכות לעבוד והזכות לעבוד בתנאים מוגנים, גם הזכות לשמור על קשר עם מורשת תרבותית. כל אלו נחשבים בעיני הוגים רבים כתנאי לשמירה על הסדר הדמוקרטי. אפילו ברמה הבסיסית ביותר של הזכות לבחור, let alone להיבחר, אבל השאלה, מי יכול בכלל להשתתף במערכת בחירות, והאם אדם שצרכיו הבסיסיים אינם מסופקים, יוכל לבטא את זכות הבחירה שלו. תחשבו למשל על תשדיר הבחירות של ש"ס בבחירות האחרונות לרשויות המקומיות. מה היה בתשדיר הזה? אישה דיברה ברדיו, כלומר שם התשדיר הוצג, ומסביכה שהיא אם חד הורית, ולא היה לה איכן לגור. אז כיצד היא פעלה? היא הרימה טלפון לחבר המועצה מטעם ש"ס, ואל תדאגו, הוא סידר לה פתרון מגורים, ולכן היא מציעה לתמוך באנשים שבאמת מחויבים לאזרחים. זאת אומרת, מה אני אומרת? אני אומרת שמרגע שאנחנו מייצרים או דוחקים אזרחים ואזרחיות למצבי תלות, תלות בארגונים פוליטיים, תלות במזכירי דירות, תלות במעסיקים, תלות באנשים שיש להם, אנחנו חושפים את האדם ללחצים מכל הטווח, בראש ובראשונה אלימות, תקיפה מינית. אני מנחה דוקטורט שבו, הנחיתי, היא סיימה כבר, שבו אישה מתארת איך בעל הדירה שלה לוקח ממנה, איך נקרא לזה? לוקח ממנה מין, בכוח התלות שלה במגורים בדירה שבבעלותו. אז אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על הזכות לקורת גג, אנחנו מדברים על המרכיב הבסיסי ביותר בהגנה על האנושיות, בהגנה על אזרחים ואזרחיות מאלימות. בפרק שמופיע בחוברת שלנו, אגב, החוברת הזאת שיצאה מטעם ביטחון סוציאלי, היא מאוד נגישה. כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר הביטוח הלאומי ולהיכנס למדור הפרסומים שלהם. לביטחון סוציאלי אפשר לקרוא את כל החוברת באינטרנט. זה מאוד נדיר ביחס לכתבי עת, כדאי מאוד. אחד המאמרים הוא המאמר של דוקטור שלומית בנימין, ואנחנו לא קרובות משפחה, שהיא ראיינה נשים במצבים הקשים האלה. והיא מתארת מצבים שאני לא יודעת איך להעביר אליכם את הזעזוע ולנסות לכלוא את הילד שלך במקלחת, משום שזאת הדרך היחידה שלך להגן עלייך, על עצמך ועליו, מפני המפנים בכוח. זאת אומרת, שלילת הזכות היא באמת דחיקה של אנשים למצבים קיומיים בלתי אפשריים. אז אני חושבת שמה שמעניין כל כך בחוברת הזאת שלנו ובסוגיה הזאת, זה מה מאפשר, זאת השאלה, מה מאפשר למעצבי המדינות בישראל להתעלם מהמאבק המתמשך הזה. ויש כאן מאבק מאוד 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 רציף. יכול להיות שהדמויות עצמן התחלפו במשך השנים, אבל בכל זאת יותר משנות ה-70, בגלל שגם מדיניות הדיור הציבורי שהייתה בעבר לא הייתה נקייה מחטאים ועוולות חברתיות, יש לנו בעצם רצף של מאבק חברתי מאוד נחוש. מה מאפשר לממשלות ישראל, לדורותיהם, לגווניהם הפוליטיים, להתעלם מהמאבק הזה? ולא רק שלא להיענות לתביעות שהוא מעמיד, אלא בעצם להחמיר ולהחריף את הסנקציות שננקטות נגד פונים, נגד מי שמעמידים את עצמם בעמדת הזכאות.
אני רוצה רק רגע להעביר את עצמנו להקשר העולם, הכלל העולמי, שואלים חוקרים שעוסקים במדיניות ציבורית, בפרספקטיבה של מדע המדינה, מה מאפשר לניאו-ליברליזם לעמוד מול הביקורת נגדו? הרי ביקורת נגד ניאו-ליברליזם יש עכשיו בכל הכוחות, מכל הכיוונים, מאוד ברור הפער בין הסיסמאות על חלחול ועל צמיחה לבין המציאות, במיוחד המציאות שנוצרה באירופה מסביב למשבר הכלכלי ולאוסטריטי. מה מאפשר לניאו-ליברליזם לשרוד בצורה כל כך קשיחה? ואחת הטענות היא שמה שמאפשר לו לשרוד זאת הגמישות שלו. והגמישות והאופן שבו הוא מייצר מענים מדומים. ובישראל המענה המדומה הם בעצם החברות המשכנות, שכביכול יש להם לאן ללכת, כביכול פשוט החלק שראינו בסרט לא מראה את החלק הזה. אבל יש כתבת בישראל שמופקדת על הנושא הזה. כביכול האזרח המהוגן, כן, האזרח המיינסטרימי, האזרח והאזרחית בחברה, לא סבורים שיש איזה בעייתיות, איזה עוולה בלתי נתפסת. יש מענה, יש מי שמופקד. אפשר ללכת, יהיה פתרון, יבדקו את הצורך, ואם יש צורך אמיתי, יהיה מענה. וזאת בדיוק הנקודה. אנחנו מייצרים, הניאו-ליברליזם, השיטה הפוליטית הניאו-ליברלית, מצליחה לייצר מענה דמה שהמשמעות שלהם בפועל, המשמעות שלהם כאינטראקציה היא יותר ויותר נישול, יותר ויותר התאמרות, יותר ויותר אדרה. אני שומעת שאת רוצה להגיד משהו, אבל אני רוצה להגיד עוד משפט אחד לפני שאני אלך להגיד. זה מקפיצה טובה משהו. כן, אני רק רוצה להסביר שהאפשרות של התקיימות המציאות הזאת כמציאות יומיומית, כחוויה רגשית קשה מאוד בשביל נשים רבות וגם גברים, אני אומרת את זה משום שנשים כאן הם כמובן בגלל ההדרה מנגישות לחילוץ משאבים משוק העבודה, הרי יש קשר בין הדברים, וההתעלמות ממעמדם של עובדות ועניות, כלומר נשים שמועסקות אבל אין להם הכנסה שמחלצת אותם מעוני, האפשרות לפעול בצורה הזו מתבססת על המתח הזה, שבין הידיעה שיש מענה לבין המציאות שהאישה המבקשת מענה היא האישה האחרת. האישה שאותה אנחנו לא רואים, האישה שאותה אנחנו לא שומעים, האישה שאנחנו לא נפנה אליה עוד מבט ברחוב, ולכן המשימה המרכזית של המאבק הזה ושל הדיון הזה ושל ההתעסקות בתחום הזה לא פחות מאשר יצירת מענה פוליטי היא גם הקשבה לנשים שעושות את המאבק הזה בגופן ובהתנסויות היום-יום הקשות מאוד שלהן. דיור ציבורי בראשית הדרך, כלומר אחרי מלחמת העולם השנייה, לא נתפס כפתרון דיור לעניים. הוא נתפס כחלק ממערך של ערוצי דיור שיועדו לאוכלוסיות, שהדיור הציבורי נתפס כמנגנון דיור למעמד הביניים או לאנשים בתהליכי התפתחות כלכלית או איך שלא נקרא לזה, וזה משהו זמני עבור אנשים מסוימים ובטח שלא עניים. עכשיו, לאורך השנים מה שקרה זה שזה הפך להיות למנגנון דיור לאוכלוסייה ענייה. ומאותו רגע שזה מוגדר כמנגנון דיור לאוכלוסייה ענייה, אז גם אמות המידה כדי להיות זכאי, הן גם צריכות להוכיח קשיים כלכליים, כלומר עוני, מצוקה, מה שלא היה קיים בתפיסה המקורית של מהו דיור ציבורי. וככל שמלאי הדיור הציבורי הלך וקטן, והוא קטן, הוא ירד מישראל מ-200,000 יחידות דיור שהיוו משהו כמו 20%, רבע מסך הדירות בישראל, הוא קטן ל-60,000 יחידות דיור. מ-400,000 יש לך טעות. לא, הסך הכל אם אתה לוקח את כל מה שנבנה, פלוס ה-60,000 שהועברו במסגרת נכסי נפקדים לרשות החברות הדיור המשכנות, אז אם סך הכל מגיע ל-400,000, כלומר 60,000 ו-340,000 שנבנו, אבל תמיד היה מחירה, ותמיד גם יצאו מלאים של דיור ציבורי מתוך המלאי,
אז כאן אנחנו מדברים, הנשיא היה 200 אלף משפחות שגרו ב... או משקי בית שגרו בדיור ציבור, 206 אלף ליתר דיור. וככל שהמלאי הזה הלך וקטן, כך הצורך להוכיח נכשלות מעמדית או עוני הלך וגבר, ומתוך כך גם כן ההתאמרות הבלתי פוסקת, ונוצרה לנו כאן אוכלוסייה שהיא מאוד חלשה מבחינת היכולת שלה לתבוע תביעות פוליטיות. אני חושב שזה לא לב הבעיה, כלומר לא המעבר מתפיסת הדיור הציבורי כזכות אוניברסלית למנגנון סעד, בוא נקרא לו כך, הוא הבעיה. כלומר, לא והניאו-ליברליזם כמובן תמיד התגל בסעד, וסיפר כאן קודם על הסיפור של קצבאות ילדים בצרפת, כן? עברנו מזכות אוניברסלית, כל מי שיש לו, גם מי שעשיר ביותר בצרפת זכאי לקצבאות ילדים, ועכשיו רק מישהו עני זכאי לקצבאות ילדים, כלומר עברנו מזכות אוניברסלית לזכות פרטיקולרית. אבל אני חושב שזאת לא לב הבעיה, כי המציאות של הישראלית היא הרבה יותר מורכבת. ואם אנחנו מסתכלים, והזכרת את העוולות של הדיור הציבורי בשנות ה-50 וה-60, למרות המספרים המאוד גדולים, הדיור הציבורי בישראל נועד להשיג מטרות פוליטיות מאוד ברורות, הוא נועד לייהד את הגליל ואת הנגב ולתפוס את נכסי הנפקדים הפלסטינים. וצריך לקרוא לילד בשמו. כי דיור ציבורי היה איפה שהיה רוב ערבי. ודיור ציבורי היה במקומות שבהם נלקחו בתים מערבים. כלומר, הייתה כאן פעולה מאוד מחושבת ומנוסחת אגב. היא הייתה מנוסחת גם כתית כזאת. אנחנו נשתמש בדיור הציבורי על מנת לפתח ולייהד את הנגב, על מנת לקבוע עובדות דמוגרפיות במקומות שונים. ולדעתי, כלומר, ברגע שאני מנסח את המטרה של הדיור הציבורי דרך המטרות הפוליטיות הטריטוריאליות, שאפשר להתווכח עליהם או לא, זה בסדר, יכול להיות שבעינינו נתפסות כלגיטימיות, אבל צריך להבין, לא טובת הדיירים עמדה לנגד קברניטי המדינה. בשנות ה-70 מתפתחות טכנולוגיות חדשות שמייתרות את הצורך בדיור ציבורי. אין צורך להקים דיור ציבורי במצפים בגליל. אפשר לעשות את זה בדרכים אחרות, אפשר לתת וילות, אפשר לתת קרקעות מאוד נחמדות, אפשר לתת נוף יפה. בשטחים גם אין צורך בדיור ציבורי, כי יש קרקע בחינם, ויש איזה שהם תנאים מסוימים שיוצרים את היישוב הקהילתי וכל הדינמיקה הזאת. כלומר, מאותו רגע שהדיור הציבורי מפסיק לשרת את המטרות של הפוליטיות, הטריטוריאליות, כבר אין צורך בו, ואז הוא מתחיל להיות מוגדר כדיור לאוכלוסייה הענייה. וזה לא קורה אגב בממשלת הליכוד, זה קורה כבר בתקופת העבודה, כבר אחרי 73 אנחנו מתחילים לראות את הניצנים של הדבר הזה. השליה הזאת של הדיור הציבורי היא שפעם היה לנו דיור ציבורי והיום אין. ואני בא ואני אומר, פעם היה דיור ציבורי כי הוא שירת מטרות פוליטיות מסוימות, היום הוא לא משרת את אותן מטרות פוליטיות ולכן הוא מיותר. ובשני המקרים, הדומה הוא זה שאף פעם לא התקלנו על הצרכים של האזרחים, אלא תמיד אנחנו עוסקים במטרות פוליטיות גדולות. וזה נכון לכל כך הרבה דברים, תראי מה קרה לאחרונה בעוטף עזה. מה שיש כאן זה מתקפה מאורגנת של השלטון נגד האזרחים במדינה, שאחד האספקטים שלה זה דיור ציבורי, אבל זו מתקפה רחבה, כוללת ועקבית, מתקפה של השלטון על האזרחים. עכשיו אני רוצה להכניס לתוך את האמירה הזאת, הלכאורה בוטה, כמה דברים כדי להסביר, תראו. מדינת ישראל של שנות ה-50 וה-60 הייתה הרבה הרבה יותר ענייה במדינת ישראל של היום. אבל הייתה תפיסה שצריך, הייתה תפיסה חברתית כוללת, שצריך לדאוג לאנשים, לבריאות, לחינוך, זה בא. אני מסכים להקשרים הפוליטיים, אבל עדיין הייתה תפיסה שצריך לתת לאנשים איזשהו... מערכת הבריאות בישראל הייתה, היא עדיין הייתה מערכת בריאות מפוארת, וגם מערכת החינוך, עם כל הביקורת שיש לנו מערכת החינוך, היא הייתה הרבה, המדינה לקחה אחריות על האזרחים. עכשיו, קו פרשת המים הוא 77, באופן ברור, יש לזה כל מיני השלכות, אבל היום ישראל היא מדינה עשירה. המדינה, האנשים פה עניים, אנחנו מקום ראשון בעולם המערבי בעוני, מזל טוב. עכשיו, זה שאנחנו מקום ראשון עם ה-22.2 ושליש מהילדים, וכאילו המספרים הם מטורפים, מטורפים,
מספרי העוני. זה לא כישלון של המדיניות, זה לא הם רצו ולא הצליח להם. זאת המדיניות. המדיניות רואה, מתנערת מאחריות לאנשים, עניים זה בעיה שלהם, זאת אומרת זה לא, כי בעצם השאלה איך השלטון הולך ככה נגד האזרחים. והתשובה שלי הפשוטה, זה דת. זה לא עניין הגיוני פה, זו דת. דת שאומרת, ניאו-ליברליזם, כסף וכל אחד, אם אתה לא הצלח, אז בהשכה, ובוא ניתן תנאים וקדימה. ובעצם זה תחת הדת הזאת, ישראל נבזזה. זאת אומרת, יש פה בערך 20 משפחות, ואנחנו תחת מתקפה, שבוזזים אותנו בכל, זה גם יוקר המחיה, זה הכל חזית אחת. זאת מתקפה של השלטון נגד האזרחים. עכשיו, לשאלתך, איך השלטון, הרי השלטון מכה פה באזרחים, וזה לא משנה, שוב, דיור ציבורי, זה חיסול, זה לא משנה בכלל, זה לא הדם המענה, זה בכלל לא צריך להיות, זו דת. המדינה לא רוצה דיור ציבורי כמו שהיא לא רוצה, כמו שהיא לא רוצה. אז עכשיו אתה שואל, איך יכול להיות שאנשים מצביעים? איך בסיס המצביעים של הימין או הליכוד לצורך העניין, זה אנשים שהוא מכה בהם, ב-15 רמות. ואז אני קראתי הסבר, שבכל העולם, מפלגות הימין, הימין הכלכלי, מדבר פה ימין כלכלי, לא יכולות לבוא לציבור הבוחרים ולהגיד, שמעו, אנחנו נדפוק את העניים, נצ'פר את העשירים בטירוף, וכי אף אחד לא יצביע להם. הפובליקנים בארצות הברית, השמרנים באנגליה, זאת אומרת, הימין. והטריק של הימין בכל המקומות, וגם כמובן בישראל, הוא תמיד פוליטיקה של זהויות. זאת אומרת, הדגל שאנחנו הולכים לבחירות זה ערבים, לא יהודים, טק, טק, ליברמן, כל שבוע ליברמן מייצר כותרת, זאת אומרת, ערד מתפוררת, וליברמן, מה הוא עכשיו אתמול אמר אתמול, להוציא את התנועה האסלאמית מחוץ לחוק. זאת אומרת, זה לא משנה בכלל מה, אתם יודעים מה זה בערד, 5,000 מפוטרים בחמש שנים? אבל, אז זה לא, הפוליטיקה של הזהויות זה ששר השיכון עובר לגור בסילואן, זה מה שחשוב עכשיו. הפוליטיקה של זהויות מעברת, וגם יש פה מערכות של תודעה, אני לא נכנס לזה, אבל בעצם איפה הדיון הציבורי? למי שייך הבמות של הדיון הציבורי? הערוץ הראשון עד לא מזמן, זה שופר של השלטון. ראש הממשלה בוחר, זה לא משנה איזה ראש ממשלה, בוחר מי המנכ"ל, מי פה, מי שם, שזה. ערוץ 2 שייך לתשובה, יצחק תשובה, בנק לאומי, קוקה קולה, מונופול קוקה קולה, ושטראוס אליט. אין להם שום עניין לאנשים האלה, הם אלה שנהנים מהשלטון. ואחים עופר, שכחתי, 51% מרשת. זאת הבמה, הם מנהלים אותה. אין להם שום עניין לשנות את הסדר הקיים, הם נהנים ממנו. גם את המחאה החברתית חיוו ברגע, ברגע שערוץ 2 ידיעות אחרונות החליט שנגמר הסיפור, נגמר הסיפור, קאט, אין מחאה חברתית. זאת אומרת, מה שאני מנסה להגיד, שזאת מתקפה של השלטון, זאת ארץ עשירה, זאת תפיסה דתית, והתודעה של אנשים ברגע שמסבירים להם משהו 20 פעם, מאלפים אותם. כמו שמסבירים להם שאין תחליף לביבי. אז מי יחליף אותו? כל אחד שיושב פה בחדר ויחליף את ביבי, יהיה יותר טוב מביבי. אוקיי? אני בכוונה מקצין. מי יחליף אותו? אבל זו התפיסה שכולם אומרים. אין תחליף, ואין פה. וכאילו המציאות הזאת שהיא מציאות איומה, זאת מציאות שכשהייתי בתחקיר, אני הרגשתי שאני בלונדון של המאה ה-19, צ'ארלס דיקנס, אני קורא, אני בתוך סיפור של צ'ארלס דיקנס. וכמה זה רחוק מהאתוס של מייסדי המדינה, כמה זה רחוק מהאתוס שלקחו אחריות, עשו טעויות 7,000, אבל היה איזושהי מחויבות לחברה כחברה, כמחויבות לזה, שלא קיימת היום. יש פה קבוצה של נשים, כמעט רק נשים, שלקחו את המשימה הזאת בצורה החזקה ביותר לידיים שלהם. אני עוקבת כבר מאז שיצא החוברת, אני כל הזמן עוקבת אחרי העמוד בפייסבוק של צוות דיור ציבורי. יש, הם פרסו רשת, הם פרסו רשת בכל הארץ. חסר לך דיור ציבורי בקריית שמונה, בבקשה תפני לזאת לזאת. חסר לך פה, תפני לזאת לזאת. פתאום אתם נהיות באמת איזה מין לשכת רווחה. אני רוצה לדעת את מקורות התודעה שלך, מיטל. אני רוצה לדעת איפה זה עובד. הרי את לא
סתם, הרי יכולת בעצם לדאוג לעצמך לדירה, ולכו כולכם להזזל, יש לי דירה, אני מסודרת עכשיו עם הילדים שלי, למה את בעצם מוציאה כל כך הרבה אנרגיה, מה את רואה בדבר הזה? קודם כל, אני רוצה ככה להתחיל, אני בת 40, ואני עברתי 56 דירות בחיים שלי. זאת אומרת שכל הילדות שלי, אני חייתי בקרטונים, התחתנתי, גם כן חייתי בקרטונים, ואני מקווה שהילדים שלי לא יחיו בקרטונים. ואני רוצה שתחשבו רגע מה קורה לבן אדם. אז תומרת בקרטונים, סליחה. לעבור דירה. תחשבו מה זה עושה לבן אדם שבוא נגיד תקופה של כל שנה, חצי שנה, הוא צריך לקום ולעזוב את הבית. גם בגלל שאין את הכסף לסחירות, גם בגלל שהבעל הבית פתאום רוצה להפסיק את הסחירות, מכל מיני סיבות, להעלות את הסחירות ואין לך איך להסתדר ופשוט עוזבת את הדירה. עכשיו, כשאת מדברת איתי על דיור ציבורי ואת שואלת למה קמתי לעזור לאנשים, זה מתוך הסבל שלי. ואני רוצה לעשות איזה סוף. אני אגיד לך ככה, גם המאבק שלי להשיג את הדיור ציבורי, והשגתי אותו ב-2003, הסבל שלי לא נגמר. אני חייתי בדירה שאבנים נפלו עליי, חבל שלא הבאתי תמונות, אני בדרך כלל לוקחת איתי תמונות, אבל לא ידעתי בדיוק מה יהיה פה. הקפיצו אותי ככה ובאתי. הייתי מבשלת והייתי מבשלת עם מטריה. לבנים היו נופלים עליי, על האוכל, על הילדים. בשעה של גשם, התריס אף, זה דיור ציבורי. קוראים לזה דיור ציבורי, זה לא אמור להיות ככה. ברגע שמקבלים את הדיור ציבורי, אני צריכה שזה יהיה מקום המבטחים שלי, שאני ארגיש בטוחה, ולא שאני נמצאת באיזה מלחמה, מלחמה כזאת. יורד גשם, יאללה, כולם היינו נכנסים לחדר אחד, כי זה היה החדר הכי תקין בבית, וכל הבית היה הצפה. זה היה מזעזע, זה 10 שנים לחיות ככה. אני לא יכלתי לשתם את עצמי, אני הייתי בחורה שעובדת, אני אגיד לכם ככה, אני לא חושבת שמישהו עבד כמו שאני עבדתי כדי לקלקל את הילדים שלי, ואין, האמרה הזאת, הממשלה מגדלת לך את הילדים, זה בולשיט אחד גדול. הילדים שלי גדלו כי רק אני גידלתי אותם, הממשלה לא נתנה לי שום דבר. והקושי הזה לעבוד ולהביא את הפרנסה הביתה ולגור בתנאי מגורים כאלה לא ברורים, מועקה, זה הייתי נכנסת לדיכאונות, הייתי מתכנסת בעצמי, זה היה, את כל הזמן צריכה לדאוג, את צריכה לדאוג. איך לעשות את הבית בסדר, איך שתשפצו לך את זה, כל הזמן לערוץ לעמידר, כל הזמן להביא להם את ה... לקרוא להוא ולאי ולאו שיבואו יבדקו את הבית. עובדת סוציאלית בכלל לא יכולה לעזור. אין בכלל, אפילו עובדת סוציאלית לפתה אותי. אף אחד, זה רק את אל מול עמידר, ואם הם החליטו לרחם עלייך, אולי הם יעשו משהו. ואם הם לא מרחמים עלייך, תמשיכי לסבול. קמתי מתוך ה... לפני שנתיים, קיבלתי חלופת דירה, עברתי מעמידר לחלמיש, המידר זה סבל שלא נגמר. הם עכשיו חייבו אותי ב-26,000 על נזקי דירה. אתם מבינים? אז זה פני הדיור הציבורי, זאת אומרת שגם כן אם אתה מקבל אותו, אתם חשבו שזה, יאללה, זכיתי, אמנם זכיתי, נכון, לא מעיפים אותי, אבל אני סובלת בתוך הדיור הציבורי. ומכאן באתי המקום שלי לשנות. אני לא יכולה לראות אנשים סובלים. כשאני רואה מישהי מחוסרת דיור, כשאני רואה אנשים שחוו את הסבל שלי, אני ישר קמה לעזרתם. זה נכון, יש לנו פריסה, אני חלק מצוות דיור ציבורי, ויש לנו פריסה ארצית בכל הערים. אני מגיעה לשם, אני מלמדת את האנשים את הזכויות שלהם. קודם כל, מיצוי זכויות זה... יש עדיין אנשים, השבוע נתקלתי באישה עם 3 ילדים שלא בכלל שצריכה לקבל סיוע בשכר דירה, או שמגיע לה בכלל דיור. המיצוי זכויות הוא כאילו לא קיים, אף אחד לא בא ומדבר ומסביר את זה למי זה כן ולמי זה לא. ואני ממש מדריכה את האנשים האלה. אני מראה להם למי לפנות, למי, איך לגשת, איך לסגנן מכתבים. זה בפריסה ארצית.
ועכשיו בדיוק אנחנו רוצים להקים איגוד, אנחנו מתאגדים. כרגע אנחנו, כמו שאמרתי, בפריסה ארצית, ומקווים שיבוא יום ובאמת נצליח להיות איגוד, כי אני חושבת שרק בן אדם שהוא נפגע באמת, שהוא מגיע מהפגיעה, יש לו את הפתרון איך לשנות, ואיך בעצם לשמור על הזכויות שלנו. זה המחשבה שלי, שרק מי שנפגע יכול להבין את זה ולדעת איפה לתקן. דבר שהוא בכלל לא מובן, מי זכאי לסיוע בשכר דירה, ומי זכאי לשכר דירה, וכמה שכר דירה, ולמשל אם אתה נכנס בדיור ציבורי, אז מי קובע לך את השכר דירה שאתה צריך לשלם שם? פעם דרשו ממני 2,400 שקל שכר דירה, פעם דרשו ממני 1,900, פעם 500, פעם 160, כל פעם שבא להם, הם עושים לנו מה שבא להם. קריטריונים, שקיפות, הדברים הכי חשובים. אין כלום, אין. גם כשאומרים לכם, עברת ועדה ואת נמצאת לא זכאית, או עברת ועדה ואת כן זכאית, איזה ועדה עברתי? אני רוצה להיות בוועדה. אני רוצה את התיק שלי, אני רוצה לראות משהו. לא ייתנו לך. לא נותנים. לא ייתנו לך. אני שואלת את ה... יש לי... חבל שלא הבאתי את החומר שיש לי, הייתם רואים. אני מתכתבת עם הרכז שטח ואני אומרת לו, על מה צברתי חוב 26,000? הוא אומר לי, משרד הבינוי והשיכון לא נתן לנו תקציב, אז חייבנו אותך על נזקי דירה. ואז אני אומרת לו... תקציב הביטחון קצת שחסר, אם את יכולה להשלים. זה מה שרמדתי להגיד, להגיד לכם משהו, הם אלופים בלייצר רזרבה. נראה לי שהשחיתות הכי גבוהה היא קיימת בעצם בדיור ציבורי, ככה אני חושבת. כי בואו נגיד לכם, סוף שנה מגיעים לוועדת כספים, ונשבתי בוועדת כספים, ישבתי גם בוועדת כספים, וראיתי איך 24 מיליון מתקציב של סיוע בשכר דירה של אנשים עובר לביטחון. ואז אני שואלת, מה, לא היה אנשים שזכאים לסיוע בשכר דירה? לא, לא היה זכאים לשכר דירה. למה הם לא נותנים לנו להיות זכאים לשכר דירה, הם לא נותנים לנו גם להיות זכאים לדיור ציבורי, הם גם לא בונים. אני רוצה להתמקד בחברתי, בנאו-ליברלי וכדומה. כשאנחנו אומרים נאו-ליברלי, למה הכוונה? הרי ליברליזם היה, קפיטליזם דורסני היה. נאו-ליברלי זה פירוק הכל, כולל החברתי. על כן, גם לשאלת הדמוקרטיה, העובדה שאנחנו מצביעים היא כיסוי למשהו שקיים כדימוי, לא באמת דמוקרטיה. הריבוי של ארגונים המצהירים שהם מחויבים לריבוי לדיור ציבורי, אבל אינם משתפים פעולה אחד עם השני במאבק שמחזיר את המאבק אל הממשי, משרתים את אותו עולם מדומיין שלא קיים, כי למען האמת החברתי התפרק. הבעיה שהוא לא התפרק לגבי כולם. אני יודע שאמרת נחזור אחר כך להתנחלויות, ולכן אני לא ארחיב, אני רק אומר, בהתנחלויות קיים סוג של דיור ציבורי, סוג של אחריות חברתית. ניקח דברים שראיתי נאמר מהאחראי על הדיור הציבורי בעיריית ברלין. מכובד, מתייחס בכבוד לדיור הציבורי. מישהו שאל אותו, וזה לא של לעניים? ומה, מה פתאום? הדיור הציבורי בברלין הוא לכל אחד. גם אם אתה מיליונר ואתה מבקש, אתה יכול לגור בדיור הציבורי. כלומר, הבעיה... אני מבין את מה שאומר, אני גם מסכים איתו. הבעיה היא שגם הפוליטי התפרט. אנחנו רק באשליה שנתניהו הוא ראש הממשלה הנבחר. הוא בעצם לא ראש הממשלה הנבחר. הוא ראש מקבץ, מפורק ומפוזר, שאין סיכוי שבהמשך שירות העולם המדומיין של הדמוקרטיה נוכל להתגבר עליו. כלומר, כל הדיון שאנחנו מקיימים עובד בכלים של הנאו-ליברליזם.
וזו הבעיה. אנחנו משחקים במשחק הפירוק של החברתי, של הפוליטי, של המחויבות וכדומה, לשברירים שברירים שלא ניתנים להתחבר בתודעת היחיד למשהו בעל מובן. ולכן, כל זמן שאנחנו סתם, הנה מיטל אתגר, אני מאוד מאוד מעריך, ואני גם ראיתי דברים שפורסמו בעניינים שאת עוסקת בהם, אבל הנה אתגר, תכנסי את כל 100 ומשהו העמותות שמכריזות שדאגתם זה טיפול בדיור הציבורי. תנסי לאחד ביניהם. אין שיקויים בעולם. או, הנה מה שאמרתי. הבעיה היא לא הדיור הציבורי, והבעיה היא לא הדמוקרטיה, והבעיה היא לא הממשלה. החברתי התפרק למרכיבים, ואנחנו משחקים בכלים שהניאו-ליברליזם רוצה שנשחק בהם. במשחק שבו אין אחריות לשום דבר, שהכל הוא רק מדומיין. שוב, אני מסייג את זה, לא לגבי כולם. יש קבוצות נבחרות. הקבוצות הנבחרות נמצאות במגדלי הקירוב או בהתנחלויות. לפני 77 היה פה איזשהו מהות למילה אחריות, וכבר אין. אז וגם להתמודד עם המתקפה הזאת של השלטון, גם קצת קשה באמת להתמודד עם המשפט הזה, כי גם הוא לא נכון, הוא אפילו לא מתקפה, זו השלה. זו השלה של אחריות. הם לא מרגישים נלחמים בכלום, הם פשוט לא לוקחים יותר מה שצריך להיות שלהם. אז אני חושבת שאנחנו בכלל לא צריכים להתמודד עם הגוף השליט, אנחנו צריכים לגבש רעיון חברתי, רעיון תפיסתי, של מה היא מדינה שלוקחת אחריות, ולחפש את האנשים שיכולים למלא את זה מחדש, ולא להילחם בקיימים שיש להם אינטרסים עמוקים מאוד, חזקים מאוד, ואינרנטיים מאוד, להמשיך לשרת. כדי לקיים מגנוני רווחה, אנחנו מדינות גובות מיסים. במצב שבו המיסים מוקצים מחדש לאוכלוסייה ספציפית, אחרת, מוחלשת, מדינת הרווחה בהדרגה הולכת ונתפסת כנטל, כעול. למה אני צריכה לפרנס את המהגר? למה עליי לפרנס את מי שנכשל? וכל המנטרות שאנחנו מכירים. כאשר מדינת הרווחה יושבת על יסודות של סולידריות חברתית חזקה, מדינת הרווחה גובה מיסים מכולם ומקצה אותם בחזרה לכלל האזרחים. גם אישה במעמד גבוה יכולה להיות בטוחה שהיא תקבל כסף מביטוח לאומי בעת חופשת הלידה שלה. וגם הבן הזוג שלה יוכל לקבל כסף בעת חופשת הלידה שלו. והדבר הזה מבטיח שה... זכויות החברתיות לא נתפסות כסעד, כחלק ממסכנות, מכישלון, אלא כמערך של תמיכה חברתית בכל. כולנו זקוקים לתמיכה חברתית. כמו שאומרת, עכשיו, כמובן שהמפרסמים של חברות הביטוח משתמשים ב... כפתורים האלה שלנו, ומספרים לנו למשל את אותו סיפור על מי שנשברה לו הרגל ואיבד את כושר העבודה שלו ולכן הוא ישן על ספסל. את מכירה את הפרסומת הזאת. ואז אומרת מדינת הרווחה לא תישן על ספסל, בין אם הביצוע הכלכלי שלך נמוך, בינוני או גבוה, אנחנו נפעל בצורה שחוקי לא המדיניות קוראים לה דקומודיפיקציה. אנחנו לא ניתן למצב להתקיים שבו רק כשיש לך כוח עבודה, האנושיות שלך מוגנת. להפך, בכל מיקום מעמדי שלא תוכל להתפרנס, אנחנו נגבה אותך, רשת תמיכה. וגם בישראל, אומר... דורון, אברהם דורון, אחד מהחוקרים החשובים בתחום של רווחה בישראל. ישראל בערך ב-77 יכולה הייתה להתגאות ברצפת קיום לכל. זאת אומרת, כן, הגיעו כאן למנגנוני רווחה שהבטיחו מוגנות גם בתנאים של אי התפרנסות לכל.
נכון שבצורה דיפרנציאלית, נכון שהיא שיקוף של הרבה הבדלים בין מרכז ופריפריה, בין מזרחים ואשכנזים, הרבה מאוד, בין גברים ונשים, הרבה מאוד הבדלים, בין ערבים ויהודים כמובן. אבל איזושהי מחויבות לרצפת קיום, וזו המחויבות הסוציאל-דמוקרטית. כאשר ניאו-ליברליזם, אני דווקא לא מסכימה איתך שזה מתחיל מהמשבר בחברתי. הפעולות, הכיוון הוא דוק, כלומר, כל הזמן יש לנו את כל הכיוונים. הנקודה החשובה היא שמרגע שניאו-ליברליזם, הימין החברתי, כמו שדורון ניסה, מתחיל לצבור עוצמה, הוא מתחיל להאדיר את המשקל של מימון זכויות חברתיות כעול, כנטל. האדם כסחורה. אז אנחנו אומרים, אז אנחנו באים ואומרים, לא, אנחנו לא רוצים לתת, לקצות כספים לדיור הציבורי. אנחנו רוצים, כמו שקרן הסבירה, אנחנו רוצים לקחת כספים, נדמה לי שגם את אמרת את זה, לקחת כספים מהדיור הציבורי ולהקצות אותו כראות עינינו. למשל, לפתור ממיסים. למשל, לתת עוד הטבות לאותן קבוצות פריבילגיות שאתה הזכרת. באמת, יש חוקר חשוב ששמו דני גוטווין באוניברסיטת חיפה, שהוא מסביר את זה, מדינת הרווחה הישראלית, מסביר את הטענה של פרופסור דני גוטווין. מדינת הרווחה הישראלית... לא רק שהוא לא נעלב, הוא גם יבוא הנה עוד שלושה שבועות. היא לא חוסלה, היא רק מבחינה פוליטית, היא עברה למרחב אחר, ולמרחב של השטחים וההתנחלויות ומה שזה לא יהיה. וגם כמובן למגדלי הקירוב, מדינת הרווחה עובדת שם שעות נוספות, זה נכון. מה שחשוב מבחינתנו זה באמת הבנייה מחדש של החברתי, ואני חושבת שמה שצוות הדיור הציבורי עושה, זה מאמץ לבנות מחדש את החברתי, גם אם הן לא מצליחות לגייס לצידן לעת עתה את אותן עמותות אחרות שעוסקות בתחום הזה, הן עובדות בדיוק במקום הזה, והקריאה שלהן היא למחויבות חברתית שלנו. ואנחנו יושבים כאן ולא הלכנו להפגנות ולא התייצבנו לצידם של המפונים וגם אחר בבוקר לא נתייצב לצידם של המפונים כי שגרות היומיום שלנו תובעניות מדי. אבל זאת השאלה, למה אנחנו יכולים להמשיך לא להתייצב לצידם של מפוני החברות המשכנות? הקיץ הזה, כן, אורגן מפגן תמיכה בכיכר רבין לטובת עוטף עזה. אותו דבר אורגן גם ב-2007 על ידי קובי עוז. רוב האנשים שבאו לשם, באו אנחנו מאזור הדרום להזדהות עם עצמנו. במקביל, שימי לב, שבוע אחרי, 20,000 איש השתתפו בעצרת שהתכנסה באותו מקום להגנה על בעלי חיים או משהו. חודש לפני כן התפרסמה ידיעה מוזרה לחלוטין. 500 איש באו לפארק הירקון לחגוג חצי זקן. לא הבנתי מה זה חצי זקן, עד איזושהי קצינה ששמעה אותי מרצה, הסבירה לי בשקט שהיא מכירה את האיש שארגן את התופעה הזו שנקראת חצי זקן או זקן קוף, אין לי מושג מה זה. אבל 500 איש באו לפארק הירקון. כשאת אומרת עוצמה, היא מושגת בעזרת שתיקה. שתיקה של מי? שתיקה יכולה להיות ברמה הפוליטית שתיקה, אבל ברמה המעשית, בחברה המדומיינת שלנו, אנחנו פועלים בעמותות, 100 עמותות. אנחנו נותנים ארגזים לחג, כאילו אוכלים רק פעם אחת, ביום אחד. זה... ואני ראיתי... ואז אנחנו אומרים, אנחנו בסדר. למה? כי פתרנו בעיה פשוטה, הקרויה בפסיכולוגיה, דיסוננס קוגנטיבי. יצרו פה ג'ונגל חברתי, שבו כל אחד מאיתנו צריך לעבוד באיזה 7 עבודות כדי לשרוד. זאת אומרת, מי מאיתנו יכול לא לעבוד חוט... המציאות פה כל כך איומה, כולה כל כך בהישרדות, שאין לאנשים, אין לנו את הכוחות ואת הכלים להתארגן. אני מדבר עלינו כציבור,
מעורב, אכפתי. דורון היה אותו דבר ביוון ובספרד, ואנשים יצאו לרחוב... אבל אנשים יצאו לרחובות על הרבה פחות מפה. ארבע על ארבע. אנשים יצאו לרחובות בכל העולם על הרבה פחות מפה. פה יש ציבור של סאקרים שעוברים עליו בעיניים מהבוקר עד הלילה, והוא מאמין, והוא מאמין, והוא מאמין. אנחנו ציבור של סאקרים. כולנו בוכים על זה שמדינת הרווחה מתה, ושהדיור הציבורי מתפרק, אולי צריך להודות, באמת כאילו מדינת הרווחה מתה, ואין יותר דיור ציבורי, ועכשיו בחודשים האחרונים יש איזה פתח כזה שכל מי שיש לו מחזיק בדירה בדיור ציבורי יכול לרכוש את זה, אז עוד מעט גם לא תהיה כזאת החלופה, אז בכלל גם לא יהיו דירות של הדיור הציבורי. אולי אנחנו צריכים להפסיק? הם רוצים איך לא למכור את הדירות. לא, אני יודע. למה? הם גם מפתים אותם לקנות את הדירות. אין, זאת אומרת... מפתים אותם לקנות. לא מאוד, אבל כאילו, אבל... קיצור, לא משנה. אני אומרת, עוד כמה שנים לא יהיה פה דיור ציבורי, ואנחנו ממשיכים לדבר על הדיור הציבורי, וכשמזכירים את המילה דיור ציבורי, אז היא ישר יוצר כאילו גם בציבור הכללי, ולא רק בקרב קבוצות מסוימות בחברה, אז יוצר איזה סוג של רתיעה, כי דיור ציבורי זה משהו שנורא מזוהה עם עניים, עם אנשים שהם, במקום שיקומו ויעבדו וישיגו דירה, כי גם אני, מה, גם אני יש עוד זוג צעיר, ואני עובדת כל היום, ואני לא מצליחה לשכור דירה, אז למה שיחלקו להם דירה ולי לא? אני אומרת, זה כאילו, זה השיח הציבורי. אולי צריך לבוא ולהגיד, כאילו, אין דיור ציבורי, וצריך לחשוב על אלטרנטיבות אחרות, צריך לחשוב על חלופות. צריך להכיר בזה, ולא לשמר איזה שיח. אני לא יודעת, אין לי חלופות. פאנל הזה כולו ישב כאן ואמר, לא אין דיור ציבורי, אלא יש דיור ציבורי לקבוצות אוכלוסייה. הנקודה החשובה ביותר שהייתי רוצה שתצאי ממנה מכאן הערב, היא לא אין דיור ציבורי. ובואו נחפש אלטרנטיבות, למרות שלא אכפת לי לחפש איתך אלטרנטיבות, כי בעולם כולו יש מגמה כזאת. רגע, רגע, רגע. בתור המומחים. שנייה, שנייה אחת. הנקודה החשובה היא המאבק הפוליטי שצריך להיות על מי מקבל את הכספים. לאן מוקצים התקציבים. זאת הנקודה שמיטל חזרה עליה, ארז חזר עליה, דורון חזר עליה, וגם אני ניסיתי. לא מדובר בהתנערות. מדינת הרווחה לא מתחסלת. היא רק משנה את פניה. היא מקצה כספים מחדש לקבוצות אוכלוסייה. גם זוהר אמר את זה. וזאת הבנה פוליטית שאם אנחנו לא נצא מאיתה מכאן הערב, לא עשינו הרבה. כאשר אנחנו מדברים על דמוקרטיות, מאוד קשה לנו לחשוב על אלטרנטיבות, כלומר לחכות או ללמוד מאחרים לגבי מצבים של אין דיור ציבורי, כי אנחנו לא מכירים מצבים של אין דיור ציבורי. כלומר, במובן הזה אנחנו החריג, אנחנו היוצא מן הכלל, כמדינה שמתיימרת להיות דמוקרטית, מקיימת איזושהי מעטה כלשהו שהוא דמוקרטי, בחירות, חופש דיבור בצורות כאלו ואחרות, והדיור הציבורי פה הולך ומתחסן, המציאות היא שונה לחלוטין במקומות אחרים, אז ככה שאין לנו דוגמה מה קורה אם אין דיור ציבורי. דיור בר השגה הוא לא על פתרון, דיור בר השגה הזאת היא טכניקה שמשולבת בתוך מנגנון השוק החופשי, ולכן היא מיועדת לספק דיור לאוכלוסייה במעמד מסוים. קודם כל המושג דיור ציבורי מתייחס לסוג מסוים, בישראל הוא מדבר על בעלות המדינה על נכסים שמושכרת במחיר מסובסד לאוכלוסייה נזקקת. בפועל יש הרבה מאוד טכנולוגיות, קודם כל יש רשויות מקומיות שהן צד מאוד חשוב בהספקת הדיור הציבורי. יש שיטות של בעלות משותפת של המדינה או הרשות המקומית והדייר, כלומר הדייר קונה חלק מן הדירה, חלק מן הדירה נשאר בידי המדינה, הדייר משלם שכר דירה מסובסד למדינה. כמו דירות בדמי מפתח? אבל הבעלות היא של המדינה, או של הרשות המקומית, או משותפת למדינה ולרשות המקומית. יש הסדרים קואופרטיביים, כלומר המערכת המדינתית או העירונית בונה את הדירות, היא מחכירה אותה בהחכרה ארוכת טווח לעמותה, שגובה מעין דמי ניהול שחלקם משמשים כהחזר עבור הגוף שממן, המדינה או הרשות המקומית. יש הסדרים שמערבים את הקבלנים בתוך הסיפור הזה באמצעות הקלות במסים. יש מגוון מאוד גדול של טכנולוגיות. מתחילתו של הדבר, המאבק שלכם הוא פוליטי. פוליטי.
פוליטי אני לא מתכוונת מפלגתי, שאת תכף תרשמי במפלגה. פוליטי במובן של העמידה על הזכויות שלכן כאזרח. אנחנו חושבים שכן, אנחנו צריכים לשמור על הזכויות שלנו, על דיור, ויכול להיות שזה כן פוליטי. את שמעת, האשימו אותך כבר ב... תמיד, קוראים לי לפעמים שמאלנית. תגידי להם מה רע בזה. אני בכלל, אני בן אדם כזה שקודם כל מאוד פתוח, כנראה זה בגלל החיים שעברתי, אין לי השקפות על אף אחד, אני מקבלת את כולם. אני תמיד אומרת להם, אני לא ימין ולא שמאל, יש לי רק דבר אחד, אני רוצה את הזכות שלי לחיות בכבוד. זה רק מה שאני רוצה. וזה לא אכפת לי אם זה לתמוך ברבים, ואם זה לתמוך ב... לכאוב עליהם. אני גם חושבת ש... למשל גם הערבים צריכים לדאוג להם לדיור ציבורי, כל עוד הם נושאים את התעודה הכחולה שלנו, אסור לקפח אותם, כל אזרח בישראל צריך את הזכות שלו. ככה אני רואה את זה, זה ההשתתפות שלי. אני חושבת שיש כאן אמירה פוליטית מאוד חזקה, ואני לא אומרת את זה כניסיון להגדיר אותך, אלא כניסיון לפענח זוהר בכל זאת, את המאבק לדיור ציבורי כסמן, של משהו קצת אחר ממה שאנחנו מכירים. אני חושב שהתיאור של המנגנונים שתיארת קודם, זה היו בהחלט סקירה מקפת. אני מאוד לא מסכים איתך עם העניין של דיור בר השגה. אני חושב שבעיניי ההגדרה של דיור בר השגה זה אותו דבר כמו דיור ציבורי בתוספת שאלת המיקום. זאת אומרת, מעבר לזכות לגור בתנאים מכבדים, אז דיור בר השגה זה הזכות לגור בתנאים מכבדים איפה שאני רוצה. לא לגור בתנאים מכבדים בסדרות, כי אני רוצה לגור בתל אביב. אז בעיניי זה ההבדל, אפשר להתווכח על זה אחר כך, אני לא חושב שזה נושא הדיון. אני כן חושב שסוגיית הדיור, לצורך העניין, כוללת בתוכה, ומה שאתה קראת לו דיור בר השגה, הוא רק מנגנון, כמו מנגנונים אחרים, להשיג דיור בר השגה גם במעורבות המדינה הרבה יותר משמעותית. לא רק השוק החופשי יודע לייצר דיור בר השגה. אני מה שרציתי להגיד בהמשך ישיר לעניין הזה ולמה שאבירם עכשיו אמרה, ואני מצטער, אבל אני כנראה, יש בטח ביטוי של הדבר הזה, אני סוס שרואה רק נושא, אני יש לי נושא שמעניין אותי ובגלל זה אני בא להרצאות האלה ובגלל זה הזה. מה שמעניין אותי זה שלטון המקומי. ואני חושב שדווקא בנושא הדיור, המקום של השלטון המקומי הוא לא כמו בנושא הבריאות. ודווקא בנושא הדיור לשלטון המקומי יכול וצריך להיות מקום אחר. זה לא קורה, בטח לא בצורה כמו שזה יכול לקרות, ואני עוסק ביום יום בחסמים של השלטון המקומי לייצר או לא לייצר דיור בר השגה. יש חסמים כלכליים, יש חסמים רגולטיביים, יש אלפי חסמים, אבל זה מחזיר אותי לשאלה, ואני עם שאלה, לא עם תשובה, למה שאמר דורון. אני שואל את עצמי מהרגע שאמרת את זה, האם במלחמה שמנהל השלטון נגד האזרחים, החלק שלי, כלומר השלטון המקומי, הוא בצד הזה או בצד הזה? אני לא יודע, ויכול להיות שכל רשות יש לה מקום אחר, כן? כי בעוד שרון חולדאי מזוהה אצלי עם השלטון המרכזי, אז דווקא ראש העיר שלי הקודם וזה שעכשיו מזוהים דווקא עם האזרחים. אולי זה גם שאלה של כסף, מי שמזוהה עם 20 המשפחות העשירות יכול להרשות לעצמו גם להתאפס כמי שמנהל מלחמה עם האזרחים שלו, ומי שמזוהה עם הציבור במקום אחר. אבל אני בתור מי שעובד בשלטון המקומי בשמונה שנים האחרונות מרגיש שאם יהיה פה פעם שינוי הוא יבוא מפה. זה המקום היחידי שיכול לייצר איזשהו שינוי בכאוס ובחוויית חיים הזאת, שאני לא שותף לה במקום של מיטל, אבל אני, שיש לי כסף, מרגיש במצוקה ביום יום שלי. אז אני חושב אותם שאם יש מי שיכול להוביל שינוי, יכול לעשות שינוי, זה השלטון המקומי, ואני מרגיש שתחום הדיור הוא תחום שיש לשלטון המקומי משמעות יותר גדולה. אני לא מרגיש, לא רואה את זה קורה. יש משהו, נקרא לזה במיליה שאנחנו נמצאים, שאנחנו אוהבים לדבר על התנחלויות, על הדוגמה הטובה ועל הדיור הציבורי שם ועל הכל. שהמאבק הפוליטי הוא לא מול ההתנחלויות, הוא פה בתל אביב, הוא פה במרכז, הוא פה בשלטון המקומי, הוא פה להחליט מה יקרה בשדה דוב. מחר בבוקר מה יקרה בשדה דוב, איזה דיור ייבנה שם.
זאת אומרת, אנחנו אוהבים ללכת לוועדת הכספים, ואני מאוד מעריך את זה, ולצעוק על מי שעושה את העבודה שלו למען מי שבחר בו. עם כל הכבוד, הלוואי והנציגים שאני בחרתי היו עושים רבע מזה. אתה מדבר על התנחלות, לא, אני לא דיברתי אלייך, מיטל. אבל גם כזה, אתה יודע... להפך, אני דווקא דיברתי... הוא אומר זה... להפך. ואני מתחבר למה שדורון אמר. סליחה, והפרויקט דיור בר השגה של עיריית תל אביב בשכונת שפירא זה בדיוק הפתרונות כאילו. זה בדיוק הכאילו. למה זה כאילו? שנייה. 140 בנו, 5,000 מחכים בתור. והשאלה המרכזית בעיניי... אבל יש דיור בר השגה בתל אביב? אז למה? והשאלה המרכזית בעיניי בדיון למה אנחנו לא מצטרפים למיטל וחברותיה זה הפוליטיקה זהויות. אם מסתכלים על דוח לא כל כך ישן עדיין של אבי בן בסט ודהן, מה שזה? מומי דהן. זה ספר. זה ספר? כן, זה ספר. זה דוח בספר. זה היה קודם דוח. יצאתי זה. אז לומדים את החלק, את הזרוע, ננסח את זה ככה, שהניאו-ליברליזם משלח כדי לעצר את צעדיו של השלטון המקומי. זאת אומרת, יש מודעות לפוטנציאל המהפכני הזה, אם אתם מרשים לי לדבר במושגים האלה, ויש פעולה מתמדת לשתק אותו. באמת אני מסכימה עם זה שחלק מהאחריות צריכה ליפול על הרשות המקומית. אני לא יודעת עד כמה בת ים יכולה לשאת את הנטל הזה, אבל אני רוצה לספר לכם שהשבוע היה אצלי אדם שגר בשכונת הקרוונים, ולפני החג, ערב חג, הם קיבלו צווי פינוי מהמקום, מהקרוונים, ושאלתי, רגע, ומה אתם הולכים לעשות? פשוט אנשים האלה, כשאנחנו שמחנו בחג, הם ישבו לא ידעו את נפשם מרוב צער, לא ידעו מה לעשות, לא ידעו לאן הם יפנו, מה יהיה, איך יהיה. ואחד מהם שהגיע אליי אמר לי שעמידר שלח אותו לבנק לקחת משכנתה של 760 אלף שקל. כל מי שאנחנו יכולים בלעדיו, בעצם כמו שהתחלתי ואמרתי, האחר החברתי, מי הוא האחר שהוא מיותר לנו? הוא מיותר עד כדי כך שאנחנו, אסור לנו בעצם להשקיע ולו מעט כספים כדי לשקם אותו. הרעיון הזה גם נתמך על ידי אידיאולוגיה שלמה של נסמכת על, של הסתמכות על החברה האזרחית. הרעיון כאן הוא שיקומו אותן עמותות של אזרחים שמחויבים לעשייה חברתית וקהילתית, והם ייקחו על עצמם קודם כל לגייס כספים בעזרת הכספים שיגויסו על בסיס של טוב לב וקפריזות של בעלי הון, הם יחליפו את השירותים החברתיים. והמדינה יושבת ומחכה שיקומו גופים והם יעשו, את צריכה מישהו שיושיט לך יד, שתושיט לך יד עמותה, כמו ש... מי אמר המאה הקודמת ודיקנס? כמו שבעבר יתומים הלכו לכנסייה, לקהילה הדתית שלהם, ובארצות הברית הקהילות הדתיות בעצם כל הזמן הולכות ונהיות חזקות יותר, בגלל שמערכת הרווחה כולה יושבת על מערכת גיוס הכספים שלהן. ולכן אני גם התחלתי ואמרתי שאנחנו מדברים על מהלך פוליטי של אנטי-דמוקרטיה, של שילוח, של יצירת תלות בין אזרחים לבין מנגנונים דתיים של גיוס כספים. והמדינה באופן לגמרי לגמרי רציונלי, ומבחינה זו יפעת צודקת בקשר לרשעות, יושבת אדישה לחלוטין לאזרח הנמק תחת העול, כי היא מחכה מישהו, איזו אישה טובת לב ועשירה, תישבר ראשונה, והיא תקים איזושהי עמותה, והעמותה הזאת תגיש אולי בקשות למכרז או משהו, ותזכה באיזשהו פרויקט. אני רוצה להיות פרקליטת השטן בעניין הזה. במשך שנים התפרסמו המון מחקרים, בכל העולם, שהראו את הקשר הישיר בין הזנחה של אנשים, עוניים,
חולשתם, לבין נניח פשיעה, לבין תחלואה. הרי אתה, המקצוע שלך מדיניות ציבורית, הרי אותם אנשים שיושבים במשרדי הממשלה ורואים את כל המספרים האלה, את כל הגרפים שמראים איך הזנחה של תינוקות למשל גורמת לזה שהם אחר כך יעלו הרבה יותר כסף למערכת. אז האופציה שאומרת אורלי שיושבים ומחכים שגברת, אני יודעת מה שירי אריסון תעשה התרמה, או אנחנו מדברים פה הרבה על אחריות תאגידית ואנחנו רואים איך כל מיני קוקה קולות וכאלה תורמים. היא לא יכולה לטפל אחריות תאגידית. האופציה הזאת היא לא בעייתית לחכות. מדוע? משום שאותם מקבלי החלטות גרים במה שנקרא gated communities. ארז תכף יסביר לנו מה זה. הם לגמרי מוגנים. האלימות לא נוגעת בהם. המשטרות הפרטיות שבהם הם משתמשים לגמרי מגנות עליהם ועל מעגלים רחבים סביבם. יש ניאו-ליברליזם, כמו שכותבים, במיוחד כותבת נעמי קליין, אבל כותבים גם אחרים, משתמש בהרבה מאוד אלימות כדי להגן על השיטה של ההפקרה. טוב, כמובן שליבי הולך איתך, אבל אני רוצה להבין, בכל זאת יושבים, חוץ מהניאו-ליברלים האלה, יושבים באמת אנשי מקצוע. בין מקבלי החלטות או חצי מקבלי החלטות במשרדי הממשלה. מנהלי משרדים, ואפילו פה ושם איזה שר שבא, היה קודם ראש עיר וקצת מכיר את המטריה, יש לו יועצים, יכול להיות שהם לא מבינים את הזיקה בין הפקרת ציבורים כל כך גדולים לבין ההרס של המרקם החברתי? אורלי, לא נעים לי להגיד לך זוהר, ולא נעים לי להגיד לך, אתם החריג באקדמיה. האקדמיה מלמדת מיקרו-מקרו-כלכלה. נכון. זה ההתחלה, יש ביקוש ויש היצע. בתובנות הבסיסיות ביותר, שסטודנט שעתיד להשתלב בתוך המערכת הציבורית, הוא פוגש נקודת המוצא, ששוק חופשי, במרכאות, כן? הוא הדבר הטבעי. יודעת, במנהל המדיניות ציבורית לא אצלנו, במחלקות אחרות, מה הצדקה להתערבות המדינה? כלומר, נקודת המוצא היא שהמדינה לא צריכה להתערב. כלומר, כל עוד השוק מנהל את עצמו בצורה טבעית, למה המדינה צריכה להתנהל? אני חושב שיש כאן פגם בתהליך ההכשרה, שאני חושב, אני רוצה להגיד לכם, זה לא שאני מבקר את חבריי באקדמיה, או את חבריה של אורלי באקדמיה. אני חושב שזה איזושהי תובנה שמחלחלת אל הילדים דרך בתי הספר. ואני חושב שיש כאן שיטה ש... כלומר, אתם שבאתם לכאן, אתם יוצאים מן הכלל, לא נעים לי להגיד לכם. זה לא מה שאנשים בדרך כלל לומדים וכו'. וזה צד בעייתי, זה צד... עכשיו, אנחנו יודעים שזה מתחיל שינוי, יש שינוי מסוים. אני חושב שמה שנעשה בלימודי המשפטים בכל רחבי ישראל, אגב, צד אחד, ולדעתי הם החלוצים בעניין הזה שהם התחילו לחייב את הסטודנטים שלהם לתפעל קליניקות משפטיות. עם כל הפרובלמטיקה של קליניקות, שיש איזשהו פטרון שמגיש סיוע לאוכלוסייה מוחלשת, מכיר את הבעיות. אבל אנחנו רואים את הסנוניות האלה. אני חושב שישנן מכללות אזוריות, ואני לא רוצה להגיד מכללת ספיר, היא מובילה את הדבר הזה, אבל היא מובילה את הדבר הזה. נחשבת לפחות כמי שמובילה את זה, שמנסה לייצר שיח אלטרנטיבי, ולא נגיד, לעשות אינדוקטרינציה מהסוג ההפוך לסטודנטים, אבל להציג את המורכבות של העניינים, להציג תיאוריות מסוגים שונים. זה לא נעשה בהרבה מאוד מקומות, בעיקר לא בתוכניות המאוד מאוד בעייתיות שכולן מתהדרות באקסקיוטיב MA. אפילו לנו יש עכשיו כזה. ברור שיש לכם, זה הרבה כסף. מאיפה זה כסף? גם מצד אחד מנגנון של הכנסת כספים עצומים לתוך המערכת האקדמית, שגם היא סובלת מכל אותם תחלואים של פשיטת הרגל של מדינת הרווחה, אבל הם גם כן פועלים באיזושהי זירה שמכשירה לאיזשהו דפוס מסוים של מחשבה. לפני כמה זמן התפרסם מחקר מאוד גדול
בארצות הברית, שהמסקנה שלו הייתה פנייה להורים. אם אתם רוצים שהילדים שלכם לא יהיו שבלונים ויקבלו איזושהי אינדוקטרינציה מסוימת, אל תשלחו אותם לאוניברסיטאות של ה-Ivy League, כלומר לאוניברסיטאות המובחרות, כי שם מלמדים אותם לחשוב בצורה מאוד צרה. ואני חושב שזה חלק מהבעיה שאנחנו נתקלים במערכת האקדמית הישראלית המופרטת, כמובן, לא צריכים ללכת רחוק, 30 קילומטר לכיוון הרצליה ותמצאו את אחד המקומות שעושים את הדבר הזה, אבל לא רק. אז זה הצד אחד של העניין. הצד השני של העניין זה שיש את רוח המפקד. ורוח המפקד הוא הפוליטיקאי הבכיר שעומד בראש המשרדים. והוא דמות נבחרת, והוא ממנה שיטת המינויים הפוליטיים, אפילו החוקית אני מדבר כרגע, מאפשרת לו למנות אנשים שהם בבחינת עושה דברו, והדבר המשותף, הרב ביותר בין מנכלי המשרדים לבין השרים זה הזהות האידיאולוגית. והזהות האידיאולוגית לא במובן של אני כן לא בעד ירושלים המאוחדת, שתמיד השאלה שמעדדת, אלא בסוגיות פרקטיות שנוגעות לסוגיות של מה תפקיד המערכת המדינתית, איזה סוג של חינוך אנחנו מעוניינים להקנות, האם נדרשת או לא נדרשת התערבות מדינתית בסוגיות חברתיות או בסוגיות שקשורות לפתרון להתמודדות עם עוני וכיוצא בזה. אלה הדברים ששם אנחנו רואים את השיתוף פעולה האידיאולוגי. וכמובן, וכאן אני נכנס לזירה שאני פחות מכיר אותה, אבל אולי גם כן הטענה שתמיד הבכירים הללו חושבים על התפקיד הבא, וזה כבר מביא אותנו לנטייה שלהם להגן על האינטרסים של ה... טייקונים קודם קראתי להם, דיירי הקירו וכיוצא בזה. עד כמה אתם מרגישות בציבור את ההכרה בדברים שאתם מדברות עליהם? יש הרבה שמזדהים איתנו, בעיקר אלה שנפגעים. כמה גם כן שרים בממשלה שהם מזדהים אבל לא משנים, כמו שאני תמיד אומרת. זה תומכים בדיור ציבורי, אבל אף אחד לא יכול לשנות את זה. אחד. אחד שאמר לכם, אני תומך בדיוק ציבורי. אורלי אבקסיס. כן, אורלי, אבל היא לא שרה, היא נהדרת, היא עושה עבודה נפלאה. הרבה תחומים. אבל שר... שר? לא, זהו, אז בואו נבטל את העניין הזה של שר, אני לא מאמינה שיש שר. ובכל, תמיד זה טוב לקוות ולשאוף שכן תצליחי לשנות את המצב הקיים הזה. ויש הכרה בציבור, אומרת לך, זה בעיקר מהנפגעים עצמם, זה שהתחלנו להתכווץ. בעצם אני באופן אישי מלמדת לא להתבייש במצב שלנו, כי אנשים מתביישים בזה ולא יוצאים לצעוק את הצעקה הזאת. הם מתכנסים בפנים, הם נאכלים מבפנים. ואני מלמדת אותם לצאת ולדבר ולהתכווץ ולפעול נגד הזכויות שלהם. אני גם מלמדת אותם שכן יש תקציבים, ואם זה לשיפוץ הדירה ושזה כן יש כסף לדיור ציבורי, אבל אף אחד לא עושה את זה. זה פשוט לידע את הציבור, צריך כמה שיותר לידע על המיצוי זכויות, על ה... ללמד אותם את זה. אנשים לא מלומדים, גם אני לא מלומדת דרך אגב, זה לא רק החיים שלי. זה לא מוכרים, פשוט לא מכירים, לא יודעים. זה נכנסים בתוך בועה, זה כמו שאני אומרת, זה משמרים את העוני. אני חושבת שאילו אני למשל הייתי לא גודלת בשכונת עוני והולכת לגמור בית ספר, אני חושבת שהיום יכלתי להגיע בהרבה יותר רחוק, למרות שאני, המקום שאני היום בו, תודה רבה לבורא עולם שזה לא נפל למקומות אחרים, אבל אני בטוחה מאוד שאם היו משקיעים בהשכלה שלי לא הייתי... הייתי מגיעה יותר גבוה. וזה מה שקורה בשכונות העוני, אנשים מכונסים, לא פתוחים לדעת, לא פתוחים להבין את הזכות שלהם, את החיים שלהם, איך להתמודד איתם. וצריך לקום ולדחוף אותם קדימה, לידע את זה. להתחיל בבית ספר, אני אומרת גם כן, בחינוך הראשוני זה בבית ספר, תסתכלו את שכונות העוני, אין, אני לא יודעת, אני מסתכלת עוד כמה שנים, ואני אומרת, מה יצא מהילדים האלה ש... סליחה, זה תטרם ממש הולך היום בחינוך. וזה לא צריך להרחיק לשכונות עוני, לא צריך, באמת. קודם כל, אני חושבת שהדבר באמת הכי חשוב, אני לא יודעת אם שמת לב שאמרת את זה, אבל העניין הזה של לא להתבייש. הלא להתבייש הזה הוא אולי אחד הדברים הנפלאים ביותר שצומחים מהמחאה מלמטה, ממה שאנחנו קוראים הגראסרוטס, ומהאנשים ממש בשטח. הלא להתבייש הוא המוטו
שאולי צריך גם לחלחל למעלה. הרי כל הזמן מספר לנו בניאו-ליברליזם שמה שמחלחל, יחלחל מלמעלה למטה. ראינו כבר שלא, אז אנחנו יכולים לקוות מאוד שמעלמטה, מהכאב, יצמח, קודם כל, יצמח האמירה הזאת, לא להתבייש, לדבר על זכויות ולפעול ביחד, ואני נורא מודה לכם שבאתי בערב. היה לנו תודה רבה.